לאחי ורעי, הנה עומד וממשמש ט"ו בשבט, ראש השנה לאילנות, וביום הקדוש הזה אנחנו מתפללים על פירות האילן. האילן זה אתם, הפירות של האילן זה הילדים שלנו. כולנו היום זוכים שהילדים מתחנפים להצטיין בלימודים, השכלה, חוכמה. מה עם מידות, מה עם אמונה, מה עם יראת שמיים, מה עם האישיות שלהם? דרך הבעל שם טוב חרתה על דגלה לדאוג לפנימיות של הילדים, לאישיות, לבנות אותם לעתיד שלהם, שיהיו אבא ואמא טובים יותר, כדי שאתם תוכלו לרוות מהם נחת. ולכן, בעזרת השם, כל מי שיצטרף לפרויקט שלנו, פרויקט שיהיו פירותיך מתוקים, אנחנו נשמח להזכיר את השמות של כל הילדים שיצטרפו בציון של רב אושר, בט"ו בשבט, לתפילה, להצלחה, לברכה, לבניית האישיות, בדרך הבעל שם טוב, שתרבו נחת מכל יוצא חלציכם, ושיהיו פירותיך מתוקים.